חוג ראשון חינם לכל ילד. נכון שכולם מרימים גבה, באמת, הנה עוד פוליטיקאי שמבטיח הבטחות, אז לא, אתם מכירים אותי, ממני לא תשמעו הבטחות. אני עשיתי עבודת מטה במחלקות הנוער, בעיריות אחרות, בחברה למתנ"סים. בואו נעשה חשבון, קחו 6,000 ילדים ברמלה, תכפילו את זה ב-60 שקל עלות לחוג, המכפלה הזאת תעלה לעירייה 3.5 מיליון שקל בשנה. אז מאיפה נביא את הכסף? אפשר למשל להקטין את הוצאות הדוברות והפרסום שעלו במעל 1 מיליון שקל רק בשנה האחרונה. אפשר גם להקטין חלק מההוצאות של פסטיבל עיר עולם, אולי לצמצם מ3 ימים ליומיים. אולי אפשר גם להקפיא את הנסיעות לחו"ל, משלחות חו"ל להביא עולים, שגם הם הכפילו את עצמם בתקציב האחרון. זה רק כמה דוגמאות, והכל זה סדרי עדיפויות. ואצלנו סדר העדיפות יהיה שונה לגמרי.